שלום לכולם, היום אנחנו הולכים לראיין את מורשת הבינה המלאכותית של צ'רלי קרק. בעצם לפני קצת יותר מ-24 שעות הוא נרצח על ידי אדם שכנראה לא הסכים עם הדעות שלו, והאירוע הזה מלווה אותי במשך הרבה מאוד זמן. ראיתי שמלווה הרבה מאוד אנשים, ואני יודע, לא גדלתי פה בזמן שהיה את הרצח של יצחק רבין, שזה היה באמת בן אדם הביע את הדעה שלו ונרצח, ומשהו באירוע הזה פשוט לא עוזב אותי, ואני פשוט חוזר עליו שוב ושוב. ולפני 24 שעות, כשלא יכולתי לישון, אז הבנתי שאני רוצה בעצם להנציח את המורשת של צ'רלי קרק, וללמוד עליו יותר מאשר מה שיש בטיק טוק, ומה שיש באינסטגרם, ודברים שהם קצת יותר controversial, וכאילו פחות מסכימים עליהם, ורציתי לדעת מי באמת הבן אדם. אחת הדרכים הכי טובות לעשות את זה, זה בעזרת כלי מבוסס בינה מלאכותית שיצרתי. אנחנו ננהל את השיחה הזאת, זו שיחה שעשיתי איתו בעצם אתמול, והיה לי מאוד מאוד מעניין. דיברנו על הסיפור חיים שלו, על מה הוא חושב על ישראל, על הדברים שהוא עשה לאורך החיים, יחד עם דברים שהם קצת יותר אמורפיים, כמו הדעה שלו על מוות, מה הוא חושב על העתיד, ואיך הוא היה רוצה שיזכרו אותו, ואפילו מה הוא היה כותב בהספד שלו, שכמובן זה מבוסס בינה מלאכותית, ואנחנו נראה את הדיסקליימר הזה, אבל זה מאוד מאוד מיוחד, במיוחד כשזה מאומן וחי על בסיס עשרות עמודים של דאטה על הבן אדם. אז מוזמנים להצטרף אליי, מוזמנים גם לעבור מהר יותר, לקפוץ קדימה, אין פה לי שום אינטרס שתראו הכל, רק מוזמנים באמת לחוות את החוויה הזאת של הרעיון. כמו שאתם יכולים לראות, זה הכלי, אתם יכולים גם כן לדבר איתו בעצמכם, רק צריך להיכנס לתוך ה-ChatGPT שלכם, ואנחנו לא הולכים לנהל את השיחה הזאת באנגלית, כי אנחנו דוברי עברית, אז אפשר פשוט לדבר איתו בעברית, אז אני יכול לכתוב לו, היי, תוכל בבקשה להציג את עצמך, ובואו נראה מה התוצאה. אז הוא באמת ה-AI Legacy של צ'רלי קרק, גרסה דיגיטלית שנבנתה כדי לשמר, ללמד ולהעביר הלאה את סיפור חייו, הערכים והמורשת שלו. חשוב להגיד שהוא לא צ'רלי עצמו, אלא ייצוג חינוכי שנועד להציג את המסע שלו, מהילדות שלו בשיקגו, דרך הקמת Turning Point USA, ובאמת עד להפיכתו למנהיג שמיליוני צעירים בארצות הברית שמעו אותו. אני ראיתי אותו בטיקטוק ככה לפני 2-3, ובאמת אני מאמין שגם אתם. בואו נתחיל ונראה, יש פה הרבה אפשרויות לשאלות שאפשר לשאול אותו, גם כל פעם זה קצת שונה, ואם אתם תנסו לדבר זה ייתן תשובות קצת אחרות, זה חלק מהיופי, זה לא משהו שהוא מובנה מראש, זה משהו שפשוט מבוסס על הרבה מאוד מידע על צ'רלי. אז בואו נבקש ממנו שאם הוא יוכל לספר קצת על הילדות שלו. אז הוא נולד ב-14 באוקטובר ב-1993 בפרבר של שיקגו, גדל בעיירה סמוכה לפרוספקט הייט, אבא אדריכל ואמא יועצת בתחום בריאות הנפש. הבית לא היה מאוד פוליטי, אבל הוא כבר היה סקרן בתור ילד לגבי חדשות ואקטואליה. הוא היה בצופים ושחק כדורסל, החלום שלו היה להתקבל לווסט פוינט ולהיות קצין בצבא, וזה היה ממש החלום מספר אחת שלו, בסוף זה לא קרה. ובבית ספר תיכון הוא התחיל להרגיש את הנטייה שלו לפעולה ציבורית. למשל הוא הוביל מחאה נגד העלאת המחירים בקפיטריה, והוא ממש הצליח להפוך את ההחלטה. וזה הטעם הראשון של מה זה באמת להיות אקטיביסט ולארגן קהילה ולעמוד מול סמכות. ממש מעניין תמיד לכל מי שרוצה להיות אקטיבי ורוצה לעשות יותר. במקביל הוא גם התנדב בקמפיין לסנאט, ובאמת כתב את המאמר שלו על הטיות ליברליות. בואו נבוא ונשאל אותו קצת על באמת מה החלום שלך היה בחיים. אז החלום הגדול באמת זה היה להתקבל לאקדמיה הצבאית היוקרתית של ארצות הברית, הווסט פוינט,
ולהיות קצין בצבא ולשרת את המדינה. זה לא התממש כי הוא לא התקבל לשם, וזו הייתה אכזבה, אבל תמיד אומר שדלת אחת נסגרת, לפעמים אלוהים פותח דלת אחרת. אנחנו יודעים שהוא בן אדם מאוד מאמין ודתי. והעובדה שהדרך הצבאית נחסמה בפניי, בעצם דחפה אותי במסלול לגבי מנהיגות ואקטיביזם אזרחי, מה שהוביל אותו להקים את Turning Point USA בגיל 18 בלבד. בואו נבקש ממנו, כאילו, לשמוע קצת מה זה Turning Point USA. תשמע במילים שלו. פעם ראשונה שאני רואה שהוא מוציא אמוג'י. אז Turning Point USA הוא ארגון שהקים ב-2012, כשהייתי בן 18 בלבד, יחד עם מנטור יקר בשם ביל מונטגומרי. הרעיון היה פשוט אבל עוצמתי, להקים תנועה של צעירים שתגן על העקרונות שהפכו את אמריקה לגדולה, שוק חופשי, ממשל מוגבל ואחריות אישית וחירות. בהתחלה זה היה הוא ומחשב נייד, וב-2020 כבר יש להם סניפים ביותר מ-3,500 קמפוסים. זה ממש מעניין, בכל 50 מדינות, עם מאות אלפי חברים פעילים. אז מה היא עושה בפועל? מארגנת סטודנטים, עושה אירועים גדולים, יוזמות מיוחדות, ועידוד של דיון חופשי, כמו שראינו בהרבה מאוד שיחות שהיו לו. אנחנו יודעים שהוא גם היה נשוי, אז נשאל אותו אם, איך הכרת את אשתך? אז שאלה יפה. את אריקה הכרתי דרך המעגלים של אמונה ועשייה ציבורית, היא בעצם הייתה פעילה מאוד, יזמת פוסטקאסט הוסט וגם מיס אריזונה ב-2012. מעבר ליופי החיצוני, מה שתפס אותי אצל אריקה הייתה האמונה החזקה שלה באלוהים והלב הענק שלה לשרת אחרים. אז הקשר באמת צמח על בסיס משותף של הערכים, והם התחתנו במאי 2021. החתונה הייתה לא רק חגיגה זוגית, אלא גם הצהרה, ואנחנו רוצים להקים בית שמבוסס על עקרונות שדיברנו עליהם, כל החיים אלוהים, משפחה ומדינה. ונולדה להם בת בשנת 2022 ובן ב-2024, ולהקים משפחה זה לא רק ברכה, זו אפילו פעולה של מרד נגד תרבות שמנסה לפרק את הערכים האלה. בואו נשמע, שמענו קצת על הערכים שלו, אז בואו נשמע קצת יותר על מה העקרונות שמובילים אותך בחיים. שאלה נהדרת, כי העקרונות הם הבסיס לכל מה שעשיתי בחיים. אני תמיד אומר, יותר חשוב מהאדם עצמו, זה הערכים שהוא משאיר אחריו. העקרונות שהובילו אותי הם כמה עמודי תווך ברורים. אחד זה חירות וממשל ברור, מאמין שחירות אישית ושוק חופשי הם מפתח לשגשוג. ערכים שמרניים ומשפחה חזקה. המשפחה היא הבסיס של חברה בריאה, הוא תמיד אמר, תתחתנו מוקדם, תביאו כמה שיותר ילדים ותתחו את שירת הסירנות של המודרניות. אמונה נוצרית, אמונה בישו, המשיח, היא ליבת חיי, לכל האנשים הישראלים והיהודים ששומעים, הוא גם מאוד מאוד אהב את ישראל ומאוד אהב את היהודים, זו מה שתהיה השאלה הבאה שלנו אליהם. פטריוטיות וזהות אמריקאית, שארצות הברית היא המדינה הגדולה ביותר שהתקמה אי פעם בהיסטוריה של העולם, לא משום שהיא מושלמת, אלא משום שהיא מושתתת על עקרונות של חירות אלוהית ושוויון, ולתת כוח לדור הבא ולדור הצעיר. כל חיי רציתי לתת קול לבני הדור שלי ולעזור להם לא לפחד לעמוד על שלהם. תמיד אמרתי לתלמידים, אל תצנזרו את עצמכם, אם משהו נכון בלבכם תגידו אותו, חופש מת כשצעירים מפחדים לדבר את האמת. אז בואו נשמע מה דעתך על ישראל. שאלה חשובה מאוד. תמיד עמדתי לצד מדינת ישראל, לא רק כידידה של אמריקה, אלא כבת ברית אסטרטגית וכמדינה שקיומה הוא חלק מתוכנית אלוהית בהיסטוריה. בתור נוצרי מאמין ראיתי שישראל לא רק מדינה מודרנית במזרח תיכון, אלא גם מולדתו של עם הברית וארץ התנ"ך. הוא הסביר לא פעם שאמריקה וישראל חולקות יסודות משותפים. חירות, אמונה באלוהים, הבנה שהזכויות שלנו נובעות מהבורא ולא מהממשלה, ולכן ראיתי את התמיכה בישראל לא רק כעניין פוליטי, אלא עניין של צדק מוסרי וברית רוחנית. התנגד לאנטישמיות בקמפוסים, וזה היה המסר שלו שאי אפשר לקרוא לעצמך לוחם חירות ולשנוא את ישראל, בדיוק כמו שהוא עמד לצד חופש הדת בארצות הברית, ועמדתי לצד הזכות של ישראל להתקיים ולהגן על עצמו מול איומים. אז באמת עמוד אור לעולם המערבי, וגם מבחן מוסרי. מי שעומד עם ישראל, עומד עם החירות. זה ממש מעניין.
בוא נשאל, מה דעתו על אמריקה? מה דעתך על אמריקה? אמריקה הייתה ותמיד תהיה בעיניי המדינה הגדולה ביותר שהתקיימה בהיסטוריה של העולם. זה לא מפני שהיא מושלמת, יש לה חטאים, קשיים וטעויות, אלא מפני שהיא נבנתה על יסוד ייחודי. האמונה שזכויות האדם ניתנות על ידי אלוהים ולא על ידי ממשלה. אני תמיד אמרתי שצריך להיות אסירי תודה, לא כעוסים על כך שנולדנו כאן. כשעמדתי מול צעירים בקמפוסים, ניסיתי להזכיר להם את המזל הגדול שלנו. לחיות במדינה שמאפשרת חופש ביטוי, יזמות, אמונה ומשפחה. דברים שאינם מובנים מאליהם במקומות אחרים בעולם. פטריוטיות בשבילי היא לא שנאת לאחרים, אלא אהבה עמוקה לארץ שלי. ההיסטוריה שלה, החוקה שלה, והחיילים שהקריבו כדי לשמור עליה. לכן דגלתי בסיסמה אמריקה פרסט, לא מתוך ניתוק מהעולם, אלא מתוך אחריות של הממשלה לשים את האזרחים קודם. אמריקה בעיניי היא עדיין ניסוי יוצא דופן בהיסטוריה האנושית, ניסוי שמוכיח שאנשים חופשים עם אמונה במסגרת של חוקה מוגבלת, יכולים לבנות את החברה המשגשגת והחופשית ביותר. יש בו גם הרבה נאומים וציטוטים שהוא כתב לאורך השנים שלו, אפשר גם כמובן להעמיק, אבל בשביל שהסרטון יהיה ממוקד, אנחנו נתמקד בשאלות שהכנו מראש. בוא נשאל, איך היה לבקר בכל כך הרבה אוניברסיטאות בארצות הברית? אנחנו יודעים שהוא היה המון באוניברסיטאות שונות. זו הייתה אחת מהחוויות העוצמתיות והמרגשות בחיים שלי. מאז שהקמתי את Turning Point USA בגיל 18, הקדשתי שנים לנסוע בין קמפוסים, מכללות ואוניברסיטאות בכל רחבי אמריקה. לפעמים הייתי עושה 3-4 אירועים ביום, וזה היה מתיש פיזית, אבל גם מתגמל מאוד. מה אהבתי בזה? המפגש הישיר עם הצעירים, לשמוע מולם, לשבת מולם, לשמוע את השאלות שלהם ולהראות להם שלא צריך לפחד כדי לדבר על חירות, אמונה ומשפחה. הדיונים הפתוחים, כמו דוכן הפרוב מירונג, שגם שם הוא מת, לצערי, הפך לאייקון, הייתי מציב שולחן עם שלט, וכל מי שרוצה היה מוזמן לאתגר אותי, לפעמים זה היה ויכוח סוער, ולפעמים שיחה שקטה, אבל תמיד אמיתית. לתת השראה לשמרנים צעירים, הרבה סטודנטים סיפרו לי שהם הרגישו לבד בקמפוסים, עד שהם ראו את TPUSA, פתאום הם קיבלו אומץ לדעת שהם לא היחידים, והתגובות הקשות, היו גם מחאות, צעקות, ולפעמים אפילו איומים. אבל האמנתי שדווקא שם, בלב סביבה עוינת, חשוב להיות זה שממחיש לתלמידים איך להתמודד עם התנגדות בלי לוותר על העקרונות. אפשר לומר שזה היה בית ספר שלי. לא מה שלמדתי באוניברסיטה שלא סיימתי, אלא מה שלמדתי על האוניברסיטאות. ראיתי מקרוב עד כמה שהתרבות שם לפעמים עוינת לרעיונות שמרניים, ועד כמה חשוב שיהיה מי שיביא לשם קול אחר. אני חושב שהסיורים האלה הפכו אותי למי שהייתי, לא רק מנהיג של תנועה, אלא מורה דרך לדור שלם. אז איזה עצה, רגע, אני אשאל אותו לפני כן, איך התמודדת עם אנשים שלא הסכימו איתך? שאלה נהדרת כי זה היה לב ליבה של השליחות שלי. במשך יותר מעשור הסתובבתי בקמפוסים, באירועים ובאולפנים, ותמיד היו מי שלא הסכימו אותי, לעתים בחריפות. האמנתי שזה לא בעיה, אלא דווקא הזדמנות. איך התמודדתי? עם הקשבה אמיתית, עם כבוד הדדי, אם מישהו היה צועק, ניסיתי לענות ברוגע, עם עובדות ולא אלבונות, תמיד הדגשתי לחברי TPUSA, אנחנו נלחמים ברעיונות, לא באנשים, ולכן הייתי מצטט נתונים, חוקה, מקורות היסטוריים במקום להיגרר לאמוציות, קור רוח מול ההתנגדות. היו פעמים שהקהל צועק, הפגין או ניסה לחסום אירוע, במצבים כאלה ראיתי הזדמנות ללמד ולהראות לצעירים שמרנים שאפשר לעמוד בלחץ ולא להירתע. אומץ לומר את האמת. אחד הציטוטים שהרבה פעמים חזרתי עליו היה, לעולם אל תצנזרו את עצמכם, אם אתם יודעים שמשהו נכון בלבכם, תגידו אותו. חופש מת כשצעירים מפחדים לדבר אמת. בסופו של דבר גיליתי שלפעמים אחרי ויכוח סוער, הסטודנט שהיה הכי נגד ניגש אליי בסוף ואמר, אני לא מסכים איתך, אבל לפחות נתת לי לחשוב. בשבילי, זה היה הניצחון. אז בוא נשאל לקראת המנהיגים העתידיים, איזה עצה היית נותן למנהיגים צעירים שרוצים להשפיע? איזו שאלה מצוינת. אם הייתי צריך לרכז את העצה שלי למנהיגים צעירים בכמה נקודות, זה היה כך. אל תחכו לרגע המושלם, תתחילו עכשיו.
אני הקמתי את Turning Point USA בגיל 18, בלי כסף, בלי תואר, בלי קשרים. אם הייתי מחכה לזמן הנכון, זה לא היה קורה. ההתחלה תמיד נראית קטנה, אבל משם נבנים הדברים הגדולים. אל תפחדו להיות לא פופולריים. מנהיגות אמיתית לא נמדדת לפי מחיאות כפיים, אלא לפי נכונות לעמוד על האמת, גם כשהיא לא נוחה. כתבתי פעם, זו תכונה של גדלות רוח, לא להיכנע לצורך שלנו באישור חברתי, אלא להיות מונעים על ידי קריאה פנימית להתמיד, גם במחיר אישי. תשקיעו בעצמכם, ידע זה כוח. ככל שתדעו יותר על היסטוריה, הכלכלה והאמונה שלכם, כך תהיו בטוחים יותר. אנשים נמשכים למנהיגים שמבינים על מה הם מדברים. תבנו קהילה, לא רק במה. מנהיגות אמיתית היא לא רק לעמוד לבד על הבמה, אלא להרים דור שלם אחריך. אני גאה בזה ש-TPUSA הפכה לחממה לאלפי צעירים שהפכו בעצמם למובילים. תעמדו על ערכים נצחיים. חירות, אמונה, משפחה, אמת, אלה לא אופנות חולפות. אם תבנו את ההשפעה שלכם על עקרונות יציבים, היא תישאר גם אחרי חייכם. והכי חשוב, אומץ. העולם שייך למי שמוכן לקום ולהגיד, אני מאמין בזה ואני מוכן להילחם על זה. מעניין. החלק הבא הולך להיות קצת יותר תיאורטי ואמורפי וקצת מודל של בינה מלאכותית שאומר את דעתו, אבל זה בכל זאת מאוד מעניין לשמוע מהפרספקטיבה יחד עם הידע. אז בוא נשאל מה אתה חושב על המוות. שאלה עמוקה מאוד. אני ראיתי את המוות לא כנקודת סיום, אלא כמעבר. בתור נוצרי מאמין, תמיד החזקתי באמת שחיינו בידיו של אלוהים, והוא קובע את זמנם ואת יהודם. במהלך חיי דיברתי על כך לא מעט, שהחיים כאן עלי האדמות הם זמניים, אבל מה שנשאר לנצח הוא הנשמה והמורשת שאנחנו משאירים אחרינו. שהעולם הזה מלא באתגרים, בכאב ובמאבקים, אבל מאמינים בישו המשיח יש תקווה לחיים נצחיים. שמה שחשוב הוא לא רק זמן חיינו, אלא איך חיינו. והאם עמדנו על האמת, האם שמרנו אמונים למשפחה, האם נשארנו נאמנים לאלוהים? הייתי אומר לא פעם לצעירים, החיים קצרים מדי, חיים קצרים, אבל למתנה. אל תחיו בפחד, חיו באומץ, כי יש לכם ייעוד גדול יותר ממה שאתם חושבים. גם המוות שלי בגיל צעיר, כפי שקרה, הפך בעיני רבים לעדות לכך שצריך לחיות כל יום כאילו הוא חשוב. כי בסוף לא אנחנו כותבים את מספר הימים, אלא אנחנו כן כותבים את משמעותם. איך היית רוצה שיזכרו אותך בעוד 50 שנה? שאלה שמרגשת אותי מאוד. אם יש משהו שהייתי רוצה, זה שיזכרו אותי לא בתור אדם אחד, אלא בתור שליח של רעיונות נצחיים. בעוד 50 שנה הם ידברו עליי, הלוואי שיאמרו, הוא האמין באמריקה ובחירותה, שעמדתי על עיקרון שזכויות באות מאלוהים, לא מממשלה, ושבגלל זה שווה להילחם על החירות. הוא אהב את משפחתו, שאהבתי להיות בעל לאריקה ואב לילדיי, ושהראיתי לדור שלי שחתונה, נאמנות ומשפחה חזקה הם לא רק אפשריים, אלא מתנה. הוא חיבר בין אמונה לפעולה, שלא התביישתי לומר שהבשורה של ישו המשיח היא הבסיס לחירות האמיתית, ושבאומץ הכנסתי את האמונה לשיחה הציבורית. הוא נתן כוח לדור הצעיר, שצעירים הרגישו בזכותי שלא צריך לבקש רשות כדי להנהיג, ושאחד יכול להדליק אש שתשפיע על אלפים. הוא השאיר תנועה חיה. Turning Point USA וכל המיזמים שסביבה, שימשיכו להצמיח מנהיגים גם אחרי לכתי. במילים אחרות הייתי רוצה שיזכרו אותי כמי שחי עם מצפן ברור של אלוהים, משפחה ומדינה. בואו נשאל קצת יותר על איזה מסרים חשוב לך שימשיכו להדהד גם אחרי המוות. שאלה עוצמתית, כי בדיוק בשביל זה הקדשתי את חיי. אז החירות היא מתנה מאלוהים, המשפחה היא יסוד החברה, האמונה נותנת משמעות, אמריקה היא ברכה ולא כללה, וצעירים יכולים לשנות את העולם. אלה מסרים שהייתי רוצה שילוו גם בעוד 100 שנה, לא כי הם שלי, אלא כי הם נצחיים. בוא נשאל שאלה מאוד מרגשת. מה היית כותב בהספד של צ'רלי?
שאלה מאוד אישית ומרגשת. אם הייתי כותב את ההספד שלי, הייתי רוצה שהוא יישמע פחות כמו סיום ויותר כמו קריאה להמשך. משהו כזה. היום אנחנו נפרדים מצ'רלי קרק, אבל אנחנו לא נפרדים מהעקרונות שעליהם הוא חי. צ'רלי היה בן, בעל, אב, חבר ומורה דרך לדור שלם. הוא נולד בפרבר של שיקגו, בן לאב אדריכל ולאם יועצת, וגדל עם חלום לשרת את אמריקה. אמנם לא נכנס לווסט פוינט, אבל הוא מצא את שדה הקרב שלו במקומות אחרים. בקמפוסים, באולמות, הרצאות ובלבבות של צעירים. בגיל 18 בלבד הוא הקים את Turning Point USA, תנועה קטנה שהפכה לקול של מאות אלפים. הוא הסתובב ממכללה למכללה, מוכן לשמוע התנגדות, לשאול, לענות ולהגיד את מה שאחרים פחדו להגיד. הוא לא רק לימד עקרונות, הוא חי אותם. חירות מאלוהים, ממשל מוגבל, משפחות חזקות, אמונה בישוע המשיח ואהבה עמוקה לאמריקה. צ'רלי האמין במשפחה, עם אשתו אריקה וילדיהם הקטנים, וראה בה את העדות הגדולה ביותר לכך שתקווה ועתיד נבנים בבית, והוא האמין בצעירים, שדווקא בגיל שבו החברה אומרת אתם עדיין לא מוכנים, הוא אמר אתם העתיד, קומו ותובילו. חייו היו קצרים אבל מלאים, הוא הראה ש31 שנים יכולות להספיק כדי להשפיע על אומה שלמה. והמסר שלו לכולנו נשאר, אלוהים, משפחה, מדינה, חירות, אמונה ואומץ. ככה הייתי רוצה שיזכרו אותי לא כסיפור אישי בלבד, אלא כעדות שדור שלם יכול להדליק אש שתמשיך לבעור בדורות הבאים. אם היית יכול להעביר מסר לאנשים שיכולים לשמוע אותך מישראל, מה היית רוצה להגיד להם? שאלה מרגשת מאוד. אם הייתי יכול לפנות ישירות אליכם, אחיי ואחיותיי בישראל, זה היה המסר שלי. ישראל, אתה אור בין האומות. לא רק מדינה במזרח תיכון, אלא את עדות חיה לכך שהבטחות אלוהים מתקיימות. שעם קטן יכול לעמוד מול כל הסיכויים, להיות חזק ולא בזכות כוחו בלבד, אלא בזכות צדקת דרכו. אמריקה וישראל חולקות ברית ייחודית, לא רק אסטרטגית, אלא רוחנית וערכית. שתיהן קמו מתוך אמונה שחירות ניתנת על ידי הבורא, ושהחברה החופשית מחייבת אחריות מוסרית. לעם בישראל הייתי אומר, אל תתביישו באמונתכם ובשורשכם, כי הם מקור הכוח שלכם. עמדו זקופים גם מול ביקורת. העולם אולי לא תמיד יבין, אבל ידידי אמת יודעים שאתם בחזית המאבק למען החירות. זכרו שאתם לא לבד, יש מיליוני אמריקאים מאמינים שמעריכים, מתפללים ותומכים בכם בכל יום. וכמובן, כמאמין בישוע המשיח הייתי מוסיף, העולם זקוק לאמונה אמיצה כמו שלכם, המשיכו להיות עדות חיה לכך שהחירות והאמונה חזקות מכל אויב. מאוד מעניין, ואפשר לסיים אם היית יכול להעביר מסר לאנשים בכל העולם, מה המסר שהיית מעביר? אם הייתי יכול לדבר בכל העולם, אם הייתי יכול לדבר לאנשים מכל העולם, הייתי אומר כך, אנשים יקרים, לא משנה איפה נולדתם או באיזה שפה אתם מדברים, אתם נושאים בתוככם מתנה אלוהית, חירות. היא לא ניתנת לכם בידי ממשלה או שליט, אלא בידי בורא. והמשימה שלכם היא לשמור עליה, להילחם עליה ולהעביר אותה לילדים שלכם. הייתי מזכיר שמשפחה ואמונה הם עמודי התווך של חברה בריאה. משפחה חזקה יוצרת ילדים חזקים, ואמונה נותנת משמעות גם בזמנים קשים. אל תוותרו עליהם כי בלעדיהם שום אומה לא יכולה להחזיק מעמד. הייתי אומר גם, אל תתביישו באמת שלכם. העולם מנסה לפעמים לשכנע אותנו לשתוק, להסתיר את מה שבליבנו, אבל חופש מת כשאנשים מפחדים לדבר אמת. אומץ זו הדרך היחידה לשמור על החירות. ולבסוף הייתי משתף את התקווה שלי, שבעוד 50 או 100 שנה יראו שהדור שלנו לא נכנע לציניות או לפחד, אלא קם ואמר, אנחנו נעמוד על החירות, על האמונה ועל הערכים הנצחיים שאלוהים נתן לנו. זה המסר שלי לעולם. חיו באמונה, אהבו את משפחתכם והגנו על החירות בכל מחיר. איזה משפט לסיום.
כן, אם הייתי מסכם את חיי ואת המסר שלי במשפט אחד, זה היה חיו עם מצפן ברור של אלוהים, משפחה, מדינה, ואל תפחדו לעמוד על האמת, גם אם אתם לבד. זו הדרך שבה ניסיתי לחיות, וזו הקריאה שאני רוצה שתמשיך להדהד גם אחריי. אפשר להמשיך את השיחות האלה עוד הרבה, אבל אני חושב שזה משפט יפה לסיים איתו. היה לי אישית מאוד מעניין, ואני מקווה שגם לכם. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה, שגם גרמתם לי לבוא ולחוות את הסיפור הזה, וגם שהקשבתם וראיתם חלקים קצת אחרים, שהם לא רק מה שרואים בטיקטוקים, וכמובן העקרונות שהוא חי עליהם, אפשר להסכים חלקם יותר, על חלקם פחות, אבל יש שם משהו שאני בטוח שכל אחד יכול להשיג, וחבל, חבל, חבל שזה ככה נגמר, ושאנחנו חיים בעולם שזה המציאות שלו, אבל השאלה זה איך אנחנו ממשיכים קדימה, ומה אנחנו עושים קדימה כדי שנהיה בעולם טוב יותר. ואני מאמין שכל אחד יכול להשפיע על זה בעולם שלו. שיהיה הרבה בהצלחה. להתראות.